פרשת שמיני לדומיה תהילה. ויהי ביום השמיני, בראש חודש ניסן, היום השמיני למילואים, מגיעה שמחת העם, החונך את המשכן לשיאה. ויבוא משה ואהרון אל אוהל מועד, ויצאו ויברכו את העם, וירא כבוד השם אל כל העם. ותצא אש מלפני השם, ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים, וירא כל העם, וירונו, ויפלו על פניהם. ויקרא ט' פסוקים כ"ג כ"ד. השמחה מכולם היא אלישבע בת עמינדב, אשת אהרון. 5 שמחות, אומרת הגמרא בזבחים ק"ב, הייתה אלישבע יתרה על בנות ישראל. יבמה משה מלך, אחיה נשיא, אישה אהרון כהן גדול, בנה אלעזר סגן, בן בנה פנחס משוח מלחמה. ולפתע, בעיצומה של הרינה על החזרת השכינה שהיא הסתלקה עם חטא העגל, מתרחש אסון כבד ומוצא את השמחה בנשים, אבלה על 2 בניה. ויקחו בני אהרון, נדב ואביהו, איש מחתתו, ויתנו בהן אש, וישימו עליה קטורת, ויקריבו לפני השם אש זרה, אשר לא ציווה אותם. ותצא אש מלפני השם, ותאכל אותם, וימותו לפני השם. ויאמר משה אל אהרון, הוא אשר דיבר השם לאמור, בקרובי אקדש, ועל פני כל העם אכבד. וידום אהרון. פרק י' פסוקים א' ב'. מה היה לו לומר? שואל המדרש, ומשיב, וביום השמיני ימול. הן יכול היה לטעון, על פי הדברי הגמרא בנידה למד א', מפני מה אמרה תורה מילה לשמונה, כדי שלא יהיו כולם שמחים, ואביו ואמו עצבים. לפי שמדין תורה צריכים להיות מרוחקים 7 ימים כשנולד זכר. ואם כן, יכול היה אהרון לזעוק בכאב, הכל שמחים בשמחת המשכן, ואני ואשתי עצבים. אך וידום אהרון, דומיה המצריכה את כל כוחות הנפש, דומיה של השלמה, שתיקה של המשכיות, חרף האסון הכבד. ואכן, זוכה השתיקה לשכר. קיבל שכר על שתיקתו. ומה שכר קיבל? שנתייחד עמו הדיבור, שנאמרה לא לבדו פרשת שטויי יין. רש"י במקום. אם יש את נפשך לדעת מה עוצמתה של השתיקה, קלח לך לבית מדרשו של רבי עקיבא. 12,000 זוגות תלמידים היו לו לרבי עקיבא, מגבת ועד אנטיפטרוס, וכולן מתו בפרק אחד, מפני שלא נהגו כבוד זה לזה. והיה העולם שמם, עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום, ושנאה להם, רבי מאיר, ורבי יהודה, ורבי יוסי, ורבי שמעון, ורבי אלעזר בן שמוע. והם העמידו תורה אותה שעה. תנא, כולם מתו מפסח ועד עצרת. יבמות סמ"ב. והדברים תמוהים. האם בגלל סיבה כזו התחייבו תלמידי רבי עקיבא מיתה? לפי גדלותו של הרב ניתן להבין מי הם תלמידיו, ומדוע יתחייבו מיתה, מפני שלא נהגו כבוד זה לזה? אלא מסביר רב אהרון קוטלר זצ"ל, כשם שספר תורה שחסרה בו אות אחת פסול, כך תורתם של תלמידי רבי עקיבא, תורה פסולה הייתה, שהרי ב-48 קניינים נקנית התורה, אבות פרק ו' משנה ה',
והם שלא נהגו כבוד זה לזה, הרי חסר אצלם הקניין של דקדוק חברים, והתורה הייתה נמסרת לדורות שאחריהם ב-47 קניינים בלבד, תורה פסולה. ומובן איפה דיוקם של חז"ל, 12,000 זוגות תלמידים, אין אלו 24,000 תלמידים המאוחדים ביניהם. הפילוג שורר אף במניינם 12,000 זוגות תלמידים. ובהתבוננות יתר תובן אף דרשת חז"ל על הפסוק, וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו. איש מחתתו, איש מעצמו עשו, שלא נטלו עצה זה מזה. במדבר רבה שם. בני אהרון אינם מאוחדים ביניהם, שני בני אהרון. אילו היו נוטלים עצה זה מזה, לא היו מגיעים להיכן שהגיעו. ומה מופלא הוא מועד הסתלקותם של תלמידי רבי עקיבא. תנא, כולם מתו מפסח ועד עצרת. ימי ספירת העומר הם הימים המביעים את גדלותם של חכמים, המצויים מעל הזמן, השולטים על הטבע, הקובעים מועדים. סטייה קלה בדרכי הקניין של התורה, כמוה כסילוף התורה. מפסח עד עצרת ממצא הקדוש ברוך הוא את הדין עם תלמידי רבי עקיבא. זהו המועד המוכיח מה רבה הסכנה התמונה בסטייה בקבלת התורה מדור לדור. ומאלפת דעת הינה תגובתו של רבי עקיבא לאסון הכבד שקורה לו ולתלמידיו. 24 שנים בהם למד ולימד, הרביץ תורה והעמיד 12,000 זוגות תלמידים יורדים לטמיון. עליו להתחיל את הכל מחדש, והיה העולם שמם. שיממון וארס בעולם התורה, וכך דורשו, בבוקר זרע זרעך, ולערב אל תנח ידיך. קהלת י"א. רבי עקיבא אומר, אם היו לך תלמידים בנערותך, עשה לך תלמידים בזקנותך. שאין אתה יודע איזה מהם מתקיים לך, זה או זה, ואם שניהם כאחד טובים. בראשית רבה סמך א'. ומכנס הרב את 5 תלמידיו ושונה להם, בניי, הראשונים לא מתו, אלא שהייתה עיניהם צרה אלו לאלו. תנו דעתכם שלא תעשו כמעשיהם. עמדו ומלאו כל ארץ ישראל תורה. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. דורות רבים עוברים עד שמשמיע רבי עקיבא את ציוויו לתלמידיו המעטים. עמדו ומילאו כל ארץ ישראל תורה, והם מקבלים תורתו ומוסרים אותה, והם העמידו תורה אותה שעה. מכוחו של הרב שואב אף תלמידו רבי מאיר את תעצומות הנפש בתגובתו על האסון עם שני בניו. כבירה ממנה תגובת ברוריה רעייתו. וכה נאמר בילקוט שמעוני למד א'. אשת חיל מי ימצא. אמרו, מעשה היה ברבי מאיר שהיה יושב במנחה בשבת ודורש, ומתו 2 בניו. מה עשתה אימן? הניחה שניהם על המיטה ופרסה סדין עליהם. במוצאי שבת בא רבי מאיר מבית המדרש. אמר לה, היכן 2 בניי? אמרה לו, לבית המדרש הלכו. אמר לה, צפיתי בבית המדרש ולא ראיתים. נתנה לו כוס של הבדלה והבדיל, וחזר ואמר לה, היכן 2 בניי? אמרה לו, פעמים שהלכו למקום פלוני
ועכשיו הם באים. הקריבה לפניו לאכול. לאחר שאכל, אמרה לו, רבי, שאלה יש לי לשאול. אמר לה, אמרי שאלתך. אמרה לו, רבי, קודם היום בא אחד ונתן לי פיקדון, ועכשיו בא ליטול. אחזיר לו או לא? אמר לה, ביתי, מי שיש לו פיקדון אינו צריך להחזיר לרבו. אמרה לו, חוץ מדעתך לא הייתי מחזרת אותו. מה עשתה? תפסה אותו בידו, והעלתו לחדר, והקריבה אותו למיטה. נטלה הסדין מעליהם, וראה שניהם מתים מונחים על המיטה. התחיל בוכה ואומר, בניי בניי, רבי רבי, בניי בדרך ארץ, ורבותיי שהיו מאירין עיניי בתורתן. באותה שעה אמרה לו ברוריה, רבי, לא כך אמרת לי שאנו צריכים להחזיר פיקדון לרבו? כך השם נתן והשם לקח, יהי שם השם מבורך. אמר רבי חנינא, בדבר זה נחמתו ונתיישבה דעתו, לכך נאמר, אשת חיל מי ימצא. שתיקה של השלמה, דומיה שכולה שלימות, לדומיה תהילה. שבת שלום.